מה שאני מוכרת בו זה תחום של שיקום השיער. זה התחום שהוא שולט ובו אני יותר מוכרת. התחום הזה כולל למעשה את התחום שמוכר היום כ-PRP, שימוש בפלזמה של הבן אדם כשהיא עשירה בתעשיות, בהזרקה לקרקפת על מנת להחיות את הזקיקים הקיימים, החיים, אבל להוסיף להם חיות. יש עוד שיטות שקיימות היום, כמו ריג'נרה, מה שנקרא מזונחים על סטמסל, זה השתלה שלהם, שזה למעשה שימוש בגוף עצמו כדי לעשות רגנרציה או שיקום של רקמות קיימות, כמו השיער, כמו האור. חדשתי במכשיר חדש בקליניקה שלי, שמבצע למעשה הרבה מאוד מהעבודה המכנית שנהגתי לעשות ידנית. ומקל עליי את החיים בצורה מאוד מרשימה. מדובר באקדח PRP. האמת היא שהשם קצת חוטא לו, משום שהאקדח הזה לא משמש רק ל-PRP, הוא משמש גם למזותרפיה לפנים באופן כללי. אפשר להלחש יחד איתו את אור הפנים לפני פעולות שדורשות לחוש בהזרקה. יש לו מגוון יכולות ואפשרויות. הוא מאוד מאוד עדין בעבודה שלו. והסיבה היא שכל תהליך ההזרקה הוא מאוד מאוד עדין, הוא מאוד לא מכאיב. אין מצב שלא יישאר לאזור מסוים, כי מראש אתה מתכנת מה מספר הטיפות שאתה רוצה לפזר על כל האזור. גודל הטיפה נשלט, גודל האזור נשלט. הכל למעשה בא לידי ביטוי כל הפרמטרים הללו, ולכן ההזרקה היא יעילה מחד ולא מכאיבה מאידך. אני ממליצה בהחלט על שימוש באקדח קריסטל מזו. האקדח הוא אלחוטי, יש לנו יכולת תנועה מלאה. בהחלט מקל את החיים גם עלינו כמטפלים וגם על המטופלים. מה יותר טוב מרפואה בלי כאב?